עבד כי ימלוך. אתם יודעים, בן אדם שהיה עבד, שהיה בן אדם נחות, שהיה בן אדם שפל, ופתאום מכה אחת נהיה המלך, המעבר אחד הזה לא עושה לו טוב בכלל, בכלל לא מטיב איתו, ובוודאי לא עם החברה. בן אדם הזה נהיה מטורף. בן אדם הזה הוא נזק לחברה. תסתכלו בכל ספרי ההיסטוריה. כל אלה שעשו את המעבר אחד הזה, בדרך כלל, חורבן. חורבן. סתם ככה, לנו, ללמוד לנו, גם מי שהולך להתחזק, תדע לך, אם אתה תעשה מעברים חדים, ואתה לא יהיה לך מדריך, לא יהיה לך רב שידריך אותך ויגיד לך מה מותר לך ומה אסור לך. אני אגיד לכם, אני הרבה פעמים סיפרתי לכם את זה, אני אספר לכם את זה עוד פעם. אני, היו לי, ברוך השם, תחת ידי עברו הרבה, ואתם יודעים, כל אחד עם השיגעון שלו, אז יום אחד ניגש אליי איזה אחד הבחורים שמגיעים לשיעורים תמידים כסדרם כל יום שלישי, והכרתי אותו, ובאמת בחור טוב, ומתחזק יפה. אמר לי, הרב, תגיד לי מברוק. אמרתי לו, מברוק על מה? אני משאיר את הכיפה קבוע, אני הולך עם כיפה. אמרתי לו, אתה לא הולך עם כיפה. מה? הוא היה עמום, כי הוא היה בטוח שנגיד לו, מי יותר ממני, מהרב רוצה שהוא ילך עם כיפה. אמרתי לו, אתה לא הולך עם כיפה. מה שאתה אומרת, רב אומר לי, הולכת עם כיפה. אמרתי לו, כן. אתה מוריד את הכיפה, זה הולך. כשאתה תראו לשים כיפה, אני אגיד לך לשים כיפה. אני לא מבין. אמרתי לו, אני בטוח שאתה לא מבין. שזה אתה לא רב. אם היית מבין, היית רב, היה לך זקן כמו שלי, אבל אין לך, בינתיים. שלי גם לבן כבר. אז יש קצת ניסיון ויש דעת, דעת כזאת שמלמדת אותך איך לראות דברים. אמרתי לו, תראה, אתה היום רוצה לעשות משהו חיצוני שהוא הרבה יותר גדול מהפנימיות שלך. אתה עדיין לא בנוי לזה. אם אתה תלך ברחוב ופתאום יפגישו אותך חברים ויצחקו על הכיפה שלך, אתה לא תוכל להכיל את זה ואתה תזרוק את זה. אז מה ההבדל, תשאל אותי? אז זרקת, ואז אני אמרתי לך לא לשים, אז במילה אין כיפה. כשאתה תזרוק, גם אם תרצה אחר כך לשים לא תוכל. אבל אתה עכשיו תבנה את עצמך, אמרתי לו, טוב, שתהיה ראוי לכיפה, ואז כשתשים את הכיפה ואתה כבר בנוי חזק מבפנים, אני מתייחס על מה שאנשים מדברים. אתה כבר, אתה שם. אתם מבינים על מה אני מדבר? תראו לעצמכם, רבותיי, בן אדם הולך עכשיו ושם בגדים של קראטיסט. והוא, אתה עושה לו, והוא אף. אתה עושה לו קונג, פו, והוא איננו. כאילו, לא צריך, אתה עושה פו, והוא, אז מה כל הבגד הזה? תהיה ראוי למה שאתה.